אדם שמקיים מצוות, מברך, ראיתם בן אדם שמברך וצועק, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים. אדם מניח תפילין, אומר דוד מלך ישראל חי וקיים? לא. אדם מניח תטף בציצית, אומר אדם מברך להישב בסוכה, אומר דוד מלך ישראל חי וקיים. אדם מברך ברכת הלבנה, אומר דוד מלך ישראל חי וקיים? לא. לא? אתם לא אומרים ברכת הלבנה, דוד מלך ישראל חי וקיים? אמן, אמן. למה בכל הברכות? אתה לא אומר דוד מלך ישראל חי וקיים. למרות זאת ברכת הלבנה, מה קשור דוד המלך לאן? ללבנה. ללבנה, ברכת הלבנה. אתה מניח תפילין, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה קשור? ברכת הלבנה, אתה מזכיר את דוד המלך. למה? תדעו צדיקים. סוד הצדיקים, סוד דוד המלך, זה סוד ראש חודש. ראש חודש זה סוד ההתחדשות. דוד המלך עליו השלום הוא סוד ראש חודש, הוא ההתחדשות. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם לבנה כדי שהיא תהיה סמל להתחדשות לעם ישראל, והלבנה היא נמשלה למלכות, ולכן מלכות בית דוד היא הלבנה. ומה היא? מה הסוד שלה? סוד ההתחדשות. אדם נופל, אדם יש לו נפילות בחיים, שבע יפול צדיק וקם. מכוח מה הצדיקים יכולים לקום, להתרומם, להעמיד את עצמם? זה הכל מכוח ראש חודש, הכל מכוח ההתחדשות. איך אומר דוד המלך? כל משבריך וגליך עליי עברו. ריבונו של עולם, כל המשברים שלך והגלים שלך עליי עברו. אז איך לא נשברת? איך אתה לא נשבר, דוד המלך? דוד המלך הוא סוד של ההתחדשות. זה המלכות. המלכות, במה היא מולכת? במה אדם הולך? אדם הולך בסוד ההתחדשות. ולכן, בברכת הלבנה, מזכירים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים. ורומזים גם על יעקב אבינו עליו השלום. ברוך יוצרך, יוד. ברוך עוסך, עין. ברוך קונך, קוף. ברוך בוראך, בית, יעקב. למה רומזים על יעקב בברכת הלבנה? כי באמת, דוד המלך עליו השלום הוא סוד ההתחדשות. אבל מאיפה הוא ינק את זה? מאיפה הכוח שלו להתחדש? זה הסוד של האבא הגדול שלו, יהודה. יהודה עליו השלום, לא אני לא עליכם, נפל. ומה הוא נפל? מחר את יוסף. טבל את הכותונת, הקרן הכותונת בן חי, אמר לו הקדוש ברוך בני, אתה ככה מה? לא מרחם על אביך, אתה מלך, אתה טיפול מהמלכות שלך. אתה מלך על השבטים, וירד יהודה מעת אחד. ירד ונעשה מה? אדם פשוט. זה לא מספיק. יהודה היה מלך השבטים. כן. אבל מחר את יוסף, הוא שמחר, והוא טבל את הכותונת ונתן למי? לאביו. לכן גם באה תמר ואמרה לו הקרנה, הוא אמר לאבא שלו הקרנה הכותונת בן חי, תמר אומרת לו הקרנה למי החותמת והפתילים? לא אני הרע. למה את אומרת לו הקרנה? כי הוא אמר לאבא שלו הקרנה. מה זה הקרנה? תכיר בבקשה. זה הכותונת בן חי, היא אמרה לו תכיר בבקשה, זה החותמת והפתילים שלך, מידה כנגד מידה. והוא יהודה וירד יהודה מעת אחיו, לא הספיק, מתה אשתו לא עלינו לכם, מתו לו הילדים שלו לא ענו עליכם, ויהודה נעשה עפר על הרצפה, קרמיקה. אדם שהוא נורד, נופל, אתה רוצה להישאר שם, נגיד עליך יושב בסתר עליון, השכבה, אתה רוצה למות? יהודה היה אפשר או שמה, זהו, ייכנס לדיכאון, ציפרלקס, ויתחיל עם הבלגן, או כי נפלתי קמתי, אדוני אור לי, יהודה קם. אמר רגע, מה המצווה הראשונה שמה בתורה? פריה וריביה, אני מתחתן. הלך הביא ילדים, עוד פעם מתו לו. באה תמר, והייתה איתו, והביאה את פרץ לעולם. פרץ זו מלכות בית דוד. אבל עם אשתו, עם הכלה שלו, זה פעם אחת אדם וזה, או שהוא חי כאישות כאשתו בחקר? הרי מקלה... כתוב, ולא ידעה.
יש מי שאומר לא ידעה, לא פסק מן הידעה. המשיך להיות איתה, יש מי שאומר שכבר היה פעם אחת וזה. היא ילדה תאומים, אחד מהם זה פרץ. ומפרץ יצאו מה? נחשון בן עמינדב, ונחשון הביא לזה, עד עובד, עד בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. זה מגילת רות באה לספר על מה? על היוחסין של דוד המלך עליו השלום. בוא תראה מאיפה הוא בא. בשאלה, הרב, הוא ירד מהמלוכה, כאילו, מה... שנית באחיו. איך, כאילו... ירד, מזלו ירד כבר. בגלל האבון כבר לא העריכו אותו, אבא שלו כעס עליו, לא הראה לו פנים. אבל איפה השופטים שהיו צריכים לשפוט אותו בגלל המעשה הזה? הוא השופט. לא היה. מה שופט, אין שופט עליון, זהו. על מה לשפוט אותו? שמה? שמחר את... הרי הוא הודה שהוא אותו אבא. הרי הוא הוציא אותה להורג. לא הרג אותה. כן, הוא הציל אותה, נכון? נכון. הוא פסק קודם כל, היא צריכה למות, היא צריכה להישרף. נכון. אחר כך הוא אמר, הוא הודה, לא, אל תעשו כלום. נכון. אז איפה פה הדין? הוא פסק כבר דין. הוא דן אותה, נכון? כן. אחרי שהוא ראה שמה זה טעות, הוא היה איתה, אז באמת מה? היא אמרה צדיקה היא ממני, לא נתתי לה את שלה בני, אז היא עשתה ככה. ואז אין כבר, אין איסור, זה לא היה איסור. איפה העונש שלו? שהוא הודה כבר. זהו, אין. הוא הודה באשמה. כי אין איסור, עד רבה, זה האיבום שלה. פעם ככה היו מייבמים. הוא לא עשה עונש שלו. הוא לא עשה עבירה, היא לא נשואה. היא רק צריכה איבום. והאיבום, אם לא הבן, אז הוא. פעם מזמנו, לפני מתן תורה, הקרובים היו מייבמים. אז היא הייתה איתו להקים זרע למה? לבן שלו. יהודה... נפל, התרסק, אבל אמר לבורא עולם, מתחיל מההתחלה. פה נולד מה? פה נולד מלך המשיח. זה דוד המלך. דוד המלך קיבל את הכוח מאיפה? מיהודה, שיהודה היה אדם שמתחדש, נופל, התרסק. או יושב בסתר עליון, או קום, תתעורר, ראש חודש, התחדשות. יהודה קנה את הירח, קנה את סוד ראש חודש. והוא סוד ההתחדשות. ומאיפה הוא למד את זה? דוד, הוא יהודה, דוד המלך יצא ממנו. דוד המלך נאמר מפורש בברכת הלבנה, דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים. אז למה ליעקב רק רומזים עליו, יוצרך, עושך, בורך, קונך? למה? למה אצל יעקב רק רמז? כי כל דבר שהוא באתגליה, ודבר שהוא באתקסיה, מכוסה, מרומז, המכוסה יותר עמוק ממה? מהגלות. דוד המלך ביהודה, כל היסוד שלהם, מאיפה הוא בא? הוא בא מיעקב אבינו. זה כמו עץ. עץ, אתה רואה עלים, ענפים, פירות, גזע, אבל השורשים לא רואים אותם. ומה עיקר העץ? שורש. שורשים. לכן יעקב מוחבא גם כן. ללמדך שכל השורש הזה, מאיפה בא להם? השורש של מה? של ההתחדשות, זה יעקב אבינו עליו השלום. יעקב היה סוד של מה? התחדשות, הלו יעקב ששלח אותו אבא שלו הולך להתחתן עם אחי אביך, אחי אמך, עם לבן, נתן לו כסף. יצחק לא שלח את יעקב חשלום בלי כסף. שלח אותו עם המון כסף, לתת ללבן שייתן לו את ביתו. איפה הלך הכסף? ידוע, אליפז. רדף אחריו, לקח לו את הכל, השאיר לו, לא השאיר לו בגדים, ערום שיחשב כמת. ואיפה יעקב התחבא? בתוך נהר. עכשיו יעקב, זהו, על הפנים, בלטה, על הרצפה. מה יהיה? אפשר יושב בסתר עליון, לעשות לו השכבה, את הציפרלקס, דיכאון ובלגן, ואפשר התחדשות. איך יהיה התחדשות? יעקב יודע סוד. כל שיר המעלות שיש בתהילים, כתב אותם דוד. שיר למעלות, כתב אותו יעקב אבינו עליו השלום. יעקב אבינו שאליפז השאיר אותו ככה בלי בגדים. יעקב אבינו אמר, שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, הסתכל על הערים. אמר, רגע, הערים האלה מאיפה הם נבראו? יום לפני שהם נבראו, מאיפה, מה היה בעולם? ריק! איך נבראו, כל הערים האלה? שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים. איך נבראו הערים? מאין? אז גם מאין יבוא עזרי. כמו שהערים נבראו מכלום,
אז גם הישועה שלי תבוא מכלום. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ, הוא ברא את השמיים ואת הארץ מכלום, גם אני, מה הישועה שלי תבוא מכלום. ואיך שהוא אומר את זה, פרש אחד בא עם סוס, בא לקפוץ את הנהר, הסוס פחד, נעמד, והפרש אף מהסוס, בום, בסלע ומת. ויעקב אבינו קבר אותו ולקח את הבגדים עם הסוס והמשיך. כלומר, אדם שנופל צריך הלאה. התחדשות, תהיה ראש חודש, תתעורר, תעשה פעולות שיעוררו אותך, האמונה צריכה לעורר אותך. איך קוראים לו לבן אדם כאילו להיות? איך מה? איך קוראים לבן אדם שהוא נפל, שכאילו לעודד אותו, שיתעורר וזה, כאילו שלא יגיד, אין מה לעשות, אני כזה, ההורים לא עזרו לי, אני ככה, אני זה. איך קוראים או מה אומרים? איך מעודדים, איך עוזרים לבן אדם הזה? לא איך קוראים לו. לא, איך עוזרים לו, איך... אז עוד פעם, מספרים לאדם, אתה רוצה יושב בסתר עליון, אתה רוצה מה, אתה רוצה ליפול, ואדם צריך ללמד אותו את סוד ההתחדשות. סוד ההתחדשות הוא שאדם ידע, אני נפלתי, קום. עכשיו, אדם לא יודע איך לקום, דוד המלך יעזור לך, קרא תהילים. דוד זה סוד ראש חודש. דוד זה סוד ההתחדשות. דוד המלך עליו השלום שברח מה? משאול, מסכן, שאול היה רודף אותו שנים, והוא היה בורח, שהמלך רוצה להרוג אותך, כל הצבא עליך. אז הוא לאט לאט אסף לו חיילים, 400 חיילים היו לו. ואיפה הוא היה מסתתר? היה מסתתר במדברות, בתוך חורבות. אומר דוד המלך, הייתי ככוס חרבות. מה זה כוס חרבות? שיעור פרשה שעברה למדנו, העוף אשר לא יאכל, הינשוף, התנשמת והכוס. כוס זה סוג של מה? עוף. איפה הוא נמצא? בחורבות. אז אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, הייתי ככוס חרבות. אני כמו העוף הזה שנקרא כוס כל היום בתוך החורבה, אני חי בתוך חורבות, במדברות. אתהלך לפני אדוני בארצות החיים. בורא עולם, תן לי להתהלך בארצות של חיים. רש"י כותב בשווקים. אדם, אני רוצה לחיות עם בני אדם, אני כל היום זרוק שם כמו כוס חרבות. ודוד המלך מסכן, יום אחד שמה? הוא הלך לעזור במלחמה לעם ישראל, השאיר את הנשים שלו, הבנים שלו, עם כל הבנים של כל החיילים, כל הצון, לא צריך, כל הצון והבקר, כל הצון, כל הבקר, נשים, ילדים, כולם, באו המלאכים בר מינן, לקחו את כולם, הילדים, הנשים של כל החיילים שלו ושלו, לקחו את אביגיל, לקחו את כולם, ברחו. המלאכים. ושם דוד חזר עם כל החיילים, ראו אוי ואבוי, אין כלום, לא נשים, לא ילדים, לא כלום. ישבו, בכו, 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 עד שמרוב שבכו לא היה להם כוח לבכות, גם דוד כבר לא היה לו כוח לבכות, קמו על דוד להרוג אותו. מי? החיילים. מרוב ייאוש קמו להרוג את דוד, כן. כתוב, והתחזק דוד בהשם. דוד המלך התחדש. אמר, תביאו לי את הכהן. תביאו לי את הכהן גדול, היה לו את ההורים ותומים אצלו. תענה לי, הארדוף אחרי המלאק, תרדוף, האשיג, תשיג, האציל, תציל. זה שמע ככה, קיבל כוח. עכשיו כל החיילים שלו סביבו שמעו את ההורים בתומים אומרים, התחילו להרדוף. בדרך שהם רודפים אחרי המחנה, ראו עבד מצרי של המלאקים מעולף. העירו אותו, שפכו על המים, נתנו לו תאנה אחת ושתי מענבים, שתי צימוקים, להחזיר לו את הסוכר. העירו אותו, אמרו לו, איפה מחנה ישראל? אמר עם העמלקים, אמר אם תגיד לנו איזה הדרך הם הלכו, לא ניגע בך. הראה להם את הדרך. השאירו איזה חייל איתו שמה, טפל בו והמשיכו. המשיכו, כבר נהיה ערב. שהגיע דוד עם 400 חיילים שלו, כבר נהיה לילה. הם באו, ראו את המחנה של המלאק, כיתרו מסביב על הערים, והם שומעים שהם עושים חיים גם, מרוב ההתלהבות עוד לא נגעו באף אחד, לא נגעו בבנות, לא נגעו בשום דבר, והתחילו להכין את העל האש וכל אלה. דוד התארגן עם כל החיילים, הלך הרג את כולם, לא מתה, לא אישה אחת, לא ילד, לא אף אחד, לא כבשה, לקחו גם את מה, את הצאן והבקר של המלאק, את הכל. הרגו אותם, הבריחו אותם והצילו את כולם. איך דוד, איך אתה מסוגל? הכל הלך, בכי, כולם היו דיכאון, כולם כבר רצו להרוג אותו. והתחזק דוד בהשם.
תפס את ראש חודש מהר, התחצות. לעולם, דוד המלך התחזק, לכן גם הלבנה, הסוד הלבנה, הוא הסוד של דוד המלך, של המלכות. כמה זמן הלבנה מאז שהיא מתחילה עד שהיא נהיית שלמה? כמה ימים? 15 יום, מאז שהיא קטנה, גודלת, נהיית חצי, 15 יום שלמה. אחרי 15 יום היא מתחילה להיקטן, להיקטן, להיקטן ונעלמת. אז לעולם 15, למה 15? כנגד 15 מלכים של דוד המלך. מי דוד המלך? עד החורבן צדקיהו, כמה מלכים? 15. ואחרי זה שקעה מלכותו של דוד 15 ונעלמה הלבנה. אין מלכות. למה 15? כי 15 מלכים לדוד המלך, כנגד הלבנה. לכן אנחנו אומרים ברכת הלבנה, ברוך אתה השם, יוקן מלך העולם. אשר במאמרו, בדיבור שלו, ברא שחקים. וברוח פיו, כל צבע העם. כל הכוכבים, מזלות, הכל, מה, ירח, שמש, כוכבים, הכל מה, ברוח פיו. אשר במאמרו, ברא שחקים. וברוח פיו, כל צבע העם. חוק וזמן נתן להם. שלא ישנו את תפקידם, ססים ושמחים לעשות רצון קונהם. אבל למה מיית את התלבנה בורא עולם? פועל אמת, שפעולתו אמת. הוא העניש אותה בגלל שהיא רצתה להתגאות על השמש. וללבנה אמר שתתחדש. עטרת תפארת לעמוסי בטן. זה שהם עתידה להתחדש הלבנה, זה עטרת תפארת לעמוסי בטן. מי אלה עמוסי בטן? עמוסים מבטן. ומרחם ישחר, מי אלה? עם ישראל. עטרת תפארת לעמוסי בטן, שגם הם עתידים להתחדש כמותה, ולפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו. ברוך אתה השם, מחדש חודשים. דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד, מה קשור? דוד, סוד מה? סוד ברכת הלבנה, שגם הוא עתיד להתחדש. מלכותו של דוד עתידה להתחדש כמו הלבנה. וזה כל אדם צריך להנחיל למי? לבניו, לזרוע אחריו, לאשתו. אדם נפל, העולם שלנו בנוי מנפילות. אז איך קמים? סוד ראש חודש, התחדשות, אמונה, להבין שהשם יכול לברוא יש מאין. איך אני אצא מהבעיה שלי? איך אני אצא מהבעיה? הקדוש ברוך הוא יכול לברוא עכשיו לבעיה שלך יש מאין. לפעמים אדם נתקע בעבודה באיזה דבר, הוא רואה, אי אפשר לפתור. כן, מחר הוא בא, הכל יסתדר. איך זה יסתדר? לא יכול להיות שזה יסתדר. יש מאין. יש מאין. אני, כשהייתי צעיר, עבדתי בחשמל אצל קבלן אחד. אז היינו שלושה צוותים. זוג, זוג, זוג יוצאים, יש לו בניין פה לעשות חשמל, זה, זה. פעם באמצע העבודה בבוקר הוא התקשר אלינו, תבואו לדיזינגוף, היה שם איזה בית חדש שבנו, הקבלן רצה להעביר מה? הוא רצה להעביר את זה לחברת חשמל, יש קצרים. היה רטיבויות בקירות, נהיה קצר. עכשיו הוא מחפש את הקצר, הוא מקצוען, לא מוצא. קרא לנו עוד צוות לעזור לו גם בחוטים, לפתוח, להוציא. בא עוד צוות, לא עזר. כל השלושת צוותים, יחד איתו, מחפשים קרוב לארבע שעות, לא מצאנו את הקצר. אמר חבר'ה, תקפלו כלים, לכו לעבודה, מחר מה? אני אמצא את הקצר. מחר הוא בא לבוקר, מצא את הקצר. היום לא ילך לך. היום נגזר שאתה לא תמצא, תבוא מחר, אבל מה יהיה מחר? מחר יהיה יש מאין, יהיה דבר חדש, ייווצר פה מצב חדש, אל תדאג. יהיה פה מצב חדש, תבוא מחר. היום לא הלך, מחר ילך. אבל בשכל לא נכנס, איך מחר יהיה? הקדוש ברוך הוא יברא לך יש מאין. יהיה פה משהו חדש. אדם יוצא עם בחורה, הוא לא תרצה אותי, אני כך, אני שאל, אל תפחד. הקדוש ברוך הוא בורא יש מאין, והוא מסתדר לך בצ'יק, היא רוצה אותך ודווקא היא ודווקא אותך ורק אותך. איך? יש מאין. יש בעיות לפעמים, אתם רואים בניינים ענקיים, אתם יודעים כמה ניסים היו שם, המנופים היו צריכים להכניס איזה מה, מערכת קירור לקומה 29 ויש עוד 4 קומות למעלה, איך תכניס מה? 15 טון לתוך קומה הזה ויש עוד 4 קומות, איך המנוח יכניס את זה? אנשי מנופי אבי וכולם, אי אפשר לעשות. פתאום בא איזה אחד, בא, המציא איזה המצאה והכניסו פה וזה, ניסי ניסים.
איך העולם מתנהל? הכל פה ניסים, הכל השתבח שם עולם, הכל זה ניסים. זה הכל יש מאין. העיקר מה הנפילה? נפלת? תאמין שיש מה? יש... הנה הירח, זהו, נהיה חושך, כבר לא יהיה מה? לא יהיה אור בירח, אל תדאג, אל תדאג. מחר יהיה עוד פעם, חידוש לבנה, שהלבנה נעלמת, מחר יהיה עוד פעם חוזרת. מתמעטת, מתמעטת, לא רואים אותם, מחר חידוש הלבנה עוד פעם, חודש חדש. מה, למה קוראים לזה חודש? חידוש. כן? חידוש. אבל זה לא בא לבד. מה? אדם צריך לעשות השתדלות. נכון. זה מה שהוא אומר. נכון. אדם צריך להשתדל. לא שבן אדם יכול להתפלל, אני רוצה, אני באיזה הבן שאני, בן שלך, תן לי, בבקשה, תעזור לי. אבל אם בן אדם שלא קם ולא עוזר לעצמו, איך זה יכול להיות? נכון. צריך לעשות פעולות, להראות שאני רוצה, להראות שאני רוצה, כן? ההקלה של אשתי האחרונה לא מתאדרת. קמה עבר 8 חודשים, מחוצה, רואה, ביסה, חברות שלה התחתנו אחריה, יולדת, תהיה רגועה וזה. הבן שלי אומר, אבא, לא יעזור כלום, זה לא צריך להגילה להיות רגועה, זה צריך רק לנחם, זה קשה להם. גם משנה מקום, משנה מזל, המזל משתנה. עדיין. אבל אדם צריך שיהיה לו את האמונה הזו, שמה? שהשם יכול להמציא לי יש מאין. הסוד של דוד המלך, סוד ההתחדשות, זה הרמז ביעקב, יוצרך, עוסך, בורך, קונך, נכון? קונך, בורך, זה יעקב. ומה הסוד של יעקב? מאין יבוא עזרי, כן? אין עוד מלבדו. אבל איך בוראים את היש מאין הזה? האמונה, היא בוראה את זה. מה פירוש? עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ואיתו. מה הכוונה? הראייה של הגשמית, של העין, יש שתי סוגי ראיות. יש ראייה של אמונה, ויש ראייה של עין. הראייה של האמונה היא פועלת כמו הראייה של העין. מה הכוונה? אני אסביר לכם. תעצמו עיניים כולם, תעצמו לא להציץ, מי שמציץ הוא הציץ. סגרו עיניים. נו, פתחו. לפני שפתחתם את העיניים, היד הייתה פה? כן. רק לגביכם היא לא הייתה פה. היד הייתה פה. אבל אתם לגביכם אין פה יד. מתי היד נעשתה לגביכם פה? פתחתם את העין, נזרקה קרן על היד, קבעה זמן מקום, 2 מטר, שעה, וחזרה לעין, לראש, תרגמה זמן ומקום, עכשיו יש יד. לפני שנפתח העין, אין מקום וזמן ליד הזה. כי אתה לא פתחת עיניים, אז אין קרן, לא ראית, אין זמן ומקום. פתחת את העין, פגעה, חזרה, תרגמה מקום זמן, עכשיו יש יד. למרות שהיד לפני זה הייתה פה, לגביך אין פה יד. גם באמונה זה אותו דבר, יש ראיית העין, ראיית האמונה, היא פועלת אותו דבר. ליבי ראה הרבה חוכמה, אומר שלמה המלך. גם העין רואה, לכן אסור לאדם להתפלל בלי הפרדה בין הערווה ללב, כי הלב רואה. כן? ליבי ראה הרבה חוכמה, גם הלב רואה. תעצום עיניים, תחשוב על הבית שלך, אשתך במטבח, ליד הכיור, פותחת את הברז, שמה את היד מתחת למים, זהר שהיא לא תתרטט. רואה? אתה לא רואה עם העין, עם מה אתה רואה? מלא. ליבי ראה הרבה חוכמה. אז יש שתי סוגי ראיות, ראיית הלב, שזה האמונה, ויש ראיית העין. העין, איך היא עובדת? כל עוד שלא ראית, לא זרק את הקרן, לא פגע, לא תרגם, אין יד. גם באמונה. אשתך נמצאת בעולם. הבית שלך נמצא בעולם. הפרנסה שלך נמצא בעולם. אז למה אני לא מקבל? לא הסתכלת. אין זמן ומקום לשפע שלך. אז כשאדם מאמין שהשם ייתן לו, אמונה פשוטה. השם ייתן לי אישה, פשוט, מה, לכולם, ערפת היה לו אישה, לי לא יהיה אישה. כשאדם מאמין, האמונה, עיני כל אליך יסברו, בום! קבעת לו זמן ומקום, ואתה נותן להם דוכלם, בעיתו. נוצר זמן למה? לשפע שלך. למה לא קיבלתי, בורא עולם? אתה לא הסתכלת. לא פגעת. יש לי חבר,
שיהיה בריא, הוא נהיה קרח. נהיה לו פה צלחת כזה, ופה הוא מרוב שהוא נהיה קרח, הוא לא מאמין שהשם יסדר לו אישה. ירד לו הביטחון שלא נדע, הוא לא מאמין שהשם יכול לסדר לו. אני אומר לו, אני לא אזכיר את השם. אוי, אומר לו, נשמה, מה? לא. שלחתי אותו לרב חיים. הרב חיים אמר לו, אז מה, אז אתה קרח? הוא אומר, כן, אז הרב, אתה תהיה קרח. בוא נראה אותך קרח. הוא נפגש, אומרים לו. נהיה גם עכשיו, נשים אוהבות קרחים. מודה, אמרתי לו, נו, אני לא אומר את השם בכוונה. אמרתי לו, יוסי, מה? עכשיו זה מאוד, אנשים אוהבות, קרחים, אנשים עושים קרחת על הסכין. אמר לי, כן, אבל אתה תהיה קרח. ירד לו הביטחון. אז הוא לא פוגע, הוא לא מסתכל, הוא לא פותח עין, הוא לא מאמין שהשם ייתן לו, היא לא יורדת. נו, תאמין, בום, היא תהיה מולך. תדעו, האמונה הקטנה הזאת, היא הפשוטה. היה לי אחד מהאברכים, שהיה לו גם עיכוב בחתונה. אמרתי, בוא לעזרת נשים. העליתי אותו לעזרת נשים, לימדתי אותו את התורה הזו. אמרתי לו, תדע, זה כמו יד, היא נמצאת פה רק לגביך עינינו, אתה פותח את היד. הסברתי לו, אמרתי לו, הבנת? אמרתי לו, עכשיו, תשב, אני יורד למטה, תשב, תאמין באמונה שלמה, תגיע רק לנקודה. הגעת בשכל אמונה פשוטה, שפשוט שהשם יכול לתת לך, תתאמץ להבין את זה, פשוט, תחשוב, ערפת השם נתן לו, יש אחד שמן פתטה, התמעה, זה יש אחד גובה 3 מטר התחתן, יש אחד אני התחתן, יש או אין? אז פשוט שהשם מה יכול לתת לי? ביום, ברגע, שיהיה לך אמונה אמיתית, אמיתית, אחת, פשוטה, בום, זה כאילו הצצת, כמו שהצצת לפני זה, 2 מטר. כל הזמן אומר את זה, תסביך של עצמך, אם לא תפתור אותה, אתה תהיה ככה כמו אתה. זה התחדשות, זה סוד ההתחדשות, זה דוד המלך עליו שלו. דוד המלך היה הסוד הזה של מה? פתח עיניים. פתח! כשאדם פותח זה מגיע. וואי, הנה, הגיע! איך זה הגיע? פתח את העין. עיני כל אליך יסברו, תודה רבה, סליחה. ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. מה זה בעיתו? בעיתו דייקה. ומה זה עיני כל אליך יסברו? יסברו? יסברו זה לא מדבר על העין. מדבר על עיני האמונה. עיני האמונה אליך יסברו. אם לא היה צריך להיות כתוב, עיני כל אליך הסתכלו. עיני כל, העיניים של כולם, אליך הסתכלו. מה זה יסברו? כי לא מדובר על העיניים, מדובר על עיני השכל. שאדם הוא עם אמונה, פוגע עם אמונה, הנה אני אחשוב שעכשיו יעקב הגיע. הוא יגיע, הנה יעקב! ברוך הבא. ראיתם? בשנייה זה קרה. עשינו עליך ניסיון, יעקב. אז לעולם, אדם צריך כל הזמן להיות עם התחדשות. דוד המלך, סוד ההתחדשות. לכן כל הצדיקים. אתה רואה את הצדיקים, איזה צרות יש להם. אז איך הם עולים? מהצרות שלהם הם עולים יותר ויותר במה? בסוד מה ההתחדשות? מה קורה פה? הם אוחזים בראש חודש. הם אוחזים בסוד ראש חודש. זה יצר הרע, אומרים שהוא טוב, טוב מאוד. כן. אבל יצר הרע הוא טוב. רק אם אתה שם עליו טבלים, אם אתה שם עליו התחדשות, אתה יודע שנפילה זה בשביל ללמוד, בשביל לקום. אדם נפל, הוא לא מאמין שהשם יקים אותו מפה. תמיד תזכרו את קין. קין רצח את אח שלו, זהו על הפנים, נגזר עליו גם גזרה, נע ונד. קין מתחדש. מה, קשה אבונים מנסו? ברת הבור שאי אפשר לקום? מתחדש. אין בהשם שהשם מה יקים אותו. נעשה יתרו, חמיב של משה רבנו והתורה נקראת על שמו, כי הוא סוד ההתחדשות. איך מתחדשים? מאמינים שהשם יכול לגאול אותי. דוד המלך הוא סוד ראש חודש. דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל, כשאתה מניח תפילין אתה צועק דוד מלך ישראל חי וקיים, יעקב? אז למה ברכת הלבנה אתה צועק דוד מלך ישראל חי וקיים? מה קשור ברכת הלבנה לדוד? אמרנו שהמלכות ראש חודש זה סוד ההתחדשות, זה סוד דוד המלך. דוד המלך הוא סוד ההתחדשות, והוא בא מיהודה. יהודה התחדש, נפל, מכר את יוסף, נפל, אשתו מתה, הילדים לא עליהם, לא עליכם.
וירד יעקב מעת אחיו, והיה מלך, נעשה אדם פשוט. אבל אמר, רגע, מה המצווה הראשונה בתורה? להתחתן? מתחיל מההתחלה. או, קנה סוד ההתחדשות. ומאיפה הוא למד? ברוך יוצרך, יוד, ברוך עושך, עין, ברוך קונך, קוף, ברוך בורך, בית יעקב. יעקב אבינו עליו השלום רמוז בברכת הלבנה. למה? כי הוא השורשים שממנה יצא סוד ההתחדשות. איפה? שליפז לקח לו את הבגדים והכל, שיר למעלות, עשה עיניי להרים. הערים האלה איך נבראו? מאין? מכלום, לא היה כלום, לא היה עולם, תוהו ובוהו, שום דבר. כמו שהערים נבראו מכלום, גם מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. כל השמיים וארץ נבראו מכלום, עולם היה. הצילות הוא עין, ועולם הבריאה הוא יש. זה יש שנברא ממה? מאין. גם אז מאין יבוא עזרי, השם ייצור לך יש מאין. תאמין רק, יש, צריך אמונה, להאמין שהשם יכול, אני יכול. אני אתחיל לזכות הרבים, והשם יפתח לי בית כנסת, ויהיה לי זה. איפה יפתח בית כנסת? הרב אמנון יצחק היה הולך לזכות הרבים, אופניים שלוש גלגלים. הוא היה בשוק התקווה, היה מסתובב, הולך, חוג בית, חוג בית, עם זה הוא התחיל. לאט לאט התחיל, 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 התחיל. כן, שמו לו מה המצלמות. לאט לאט עשה, אתם יודעים מה זה לעשות? קלטות וידאו? קלטות וידאו. היו לו 1,000, אתם זוכרים את הוידאו שהיה פעם, היית מכניס קלטת? 1,000 כאלה, הוא הזכיר מקום. 1,000 כאלה שהיו מייצרים לו מה? 1,000 כאלה בחצי שעה. כל חצי שעה 1,000. אחרי זה השם עזר לו, נהיה דיסקים. 6 מיליון דיסקים היה מחלק. הוא עשה מבצע מיליון, מבצע 6 מיליון. פתאום נהיה לו מערכת של טלוויזיה. פתאום זיכוי הרבים בחוץ לארץ. 3,000 מה? צופים וכנסים. בן אדם אחד, מי אמר שאתה תצליח? השם יברא יש מאין. אל תדאג. רבי, איך קוראים לו? יוסף, מחסדי נעמי. 5,000... 5,000 סלי שבת. 5,000, כל סל 500 שקל. 2.5 מיליון כל שבוע. איפה אתה תצליח לעשות 5,000 סלים? איך תחלק 5,000 סלים? מאיפה תביא 2.5 מיליון כל מה? שבוע, לא חודש, שבוע. מאיפה תביא? 5,000 מה? סלים. 4 אולמות יש לו. אתה בא לאולם חינם. איך תביא קטרינג, תעשה אולם חינם. מקבלים את האולם חינם. כבר יש חצי שנה, שנה, שנתיים תפוס כבר. 4 אולמות. אבל זה לא... 16 מסעיות, 4 קלארקים. מחסנים, בחגים הוא מחלה קרוב ל... 25 טון עופות ובשר. יש לו משרדים ברמת גן לחתן וקלה יתומים. מסדרים למין העליים, גדים, סמלת קלה, נדוניה, ציפות, קריות, צמיחות, גדים, מה שאתה לא רוצה, הם יוצאים, הכל מוכן. בן אדם אחד, יוסף כהן, שהוא קיבל, אמא שלו הייתה אמה אלמנה, הוא קיבל סל שבת, והוא אמר שאני אגדל, אני גם ארצה לעשות סל שבת. בן אדם אחד, איך? עם ישראל באו לפה לארץ, איך המדינה תיבנה? ייקח 300-400 שנה עד שנבנה את המדינה. 40 שנה כבר המדינה הייתה מעקפה את כל העולם. אחרי 40 שנה שנברא, באנו לארץ, היה מבצע אנטבה, מבצע יונתן, שהלכו לאוגנדה. מי בנה את שדה התעופה באוגנדה? סולל בונה שלנו. אני תמיד התפלאתי, איך הספיקו עם ישראל לבנות את המדינה ולבנות לאוגנדה את השדה תעופה? מה פירוש? מתי קם סולל בונה? מתי כבר הצליחו לבנות? בנו את זה לפני שהם עשו את המבצע? כן, ישראל בנתה להם את שדה התעופה, זה היה שדה תעופה ישן שעם ישראל בנו להם, הם עשו טרמינל חדש והחוטפים לקחו את הכל הישן שסולל בונה, אז פתחו את מה? את כל הסרטוטים פה בארץ. אז הם ידעו כבר איך מה? איך זה בנוי? בנו מהר מה? בניין כזה מקרטונים והכל, ועשו תרגילים. וששחררו את הגויים, ישראל המוסד הלך לשאול אותם איפה הם יושבים, איפה זה, איפה זה. איך סולל בונה הצליחה כבר? מה? לא רק פה, הלכה עוד לשם לבנות, מה קורה פה? אדוני, תתחיל. וכל זה רק אדם שיכול מה? עם אמונה להאמין שיש מאין.
הסוד של דוד המלך, סוד ההתחדשות, סוד ראש חודש, זה יוצרך, עוסך, קונך, בורך, זה יעקב. זה מאין יבוא עזרי, שמכלום יכול לבוא עזרי. הקדוש ברוך הוא יכול לברוא יש מאין וישתבח שמו לעד. כן, זה יצא, איזה דבר זה. שרה אמנו עליה שלום העילונית, אין לה רחם. אף פעם לא ראתה מחזור, עד גיל 90 אין מחזור. פתאום שבאו מלאכים, פרסה נידה. הכינה עוגות, לכי אילושי ועשי עוגות, מה הגישה להם? איפה העוגות? אין עוגות, למה? פרסה נידה, הכל נטמע. אין עוגות. ממתי את מקבלת מחזור? יש מאין. ואברהם אבינו בגיל 100 יולי. ומדוזה שקופה, אין לב, אין ריאות, אין כלום, אין מערכת עיכול, והבן שלה לידה שוחה. איפה נולדתה? מג'ל, איפה יצאה המדוזה הקטנה הזו? איפה היית בהיריון? איפה יש רחם פה? תראי לי רחם. מדוזה, לידה הבן שלה, שחיר. פעם היו שחורות, ואלה השם עשה כחול, עשה גמה, שקוף, שתראה שאין כלום. דוב, שבע חודשים בתוך מה? קרח, שבע חודשים בלי אוכל, יושן. תכניס את היד שלך למחפיא 3 שעות. 7 שנים פיזיותרפיה אתה תצטרך. חצי שנה, 7 חודשים, דוב בתוך מה? קרח יושן, רדום. איך לא נדבק לו הקנה והבשת? איך הלב לא מפסיק לפעול? כל מערכת העיכול צריכה להתייבש. איך אפשר 7 חודשים לא לאכול? אחרי 7 חודשים יורד לו קרוב ל-70 קילו. קם, מתחיל ללכת. 7 חודשים במקפיא. הוא לא אוכל כל כמה זמן בקרח, הוא לא אוכל חצי שנה, הוא תרדמה. לא אוכל, הוא בתרדמה חצי שנה. תבינו. סתם זה... רבותיי, תדעו, אתם שומעים. זה לא כל דוב, זה כל אלה שבסיביר. כן, כן, בסדר. מה לא משנה? אחד. בקוטב. קח אחד, בסדר? מה 7 חודשים? בן אדם תכניס אותו מה? שעה למקפיא. זהו, הלב מפסיק, אדם נהיה קר, נגמר, מת. 7 חודשים! טוב, תסתובב! קצת תזוז! 7 חודשים, עיניים עצומות, איך לא נתפס העיניים? למה באמת עם 7 חודשים? כדי שאתה תתפעל. באמת. אדם לפעמים שומע דברים כאלה, אסור לו להעביר את זה ככה בלי להתפעל. אסור. אסור להישאר אדישים. אתה שומע דבר כזה, תתפעל מהבריאה. נו, אני אתפעל, ומה יצא לי מהתפעלות? תקנה את ה... מאין יבוא עזרי? תקנה את ה... ראש חודש, תקנה את דוד המלך, תקנה את ההתחדשות, שתבין שהשם יכול לתת לי. למה השם מראה לך? תסתכל. דוב, אפשר שבן אדם לא יוכל יומיים, שבוע, חודש, חודשיים? טוב, אל תוכל, במקפיא תהיה? מה תהיה במקפיא? איך תהיה במקפיא? מה, תצא מה? אתה צריך להתאברר קצת, לא? טוב, בוא נגיד הוא יוצא, לאן הוא יוצא? לשמש? שם זה גם סיביר. אתה יוצא מהמקפיא, מהסופר מקפיא, לנורמל, לנורמל. ללייט. מה, איך אתה לא קופה? תאורה. איך לא קופה? לא יאומן כי יסופר. 7 שנים יושן. 7 חודשים, יושן. ראית פעם מכונה? במקפיא. מה, גם הלוויתן, גם פלט, טונות של דגים צריך לאכול כל יום. טונות, כמה טונות. מדוזה, איפה המערכת עיכול? איפה? מאיפה ילדת את המדוזה הקטן הזה? בואי תראי לי. מאיפה בא? מרוק. מה יש? כשיש לו רוק, מוציא את הרוק, אז... מאיפה יוצא הרוק? אין מערכת עיכול, אין. אין, גם הדגים. אין, לא. מאיפה יוצא הרוק? מפה שותה, מפה מוציא את הרוק שלו, אז מוציא את ה... אין צינור מפה לפה, הכל ג'ל שקול. עדיין זה קורה, אבל זה... תולעת, תפתח תולעת, קח תולעת, תחצה אותה ל2, תחפש מאיים, לב, אין כלום, כל ג'ל. הרב, תיקח עכשיו מוצר כלשהו, בשר או לא, שמה, תשים... צא תולעים. ותשים שקית וקום ותסגור. פתאום אחרי זה, לא יודע, תקופה מסוימת, פתאום אתה רואה תולעים. תולעים, הכל תולעים. מאיפה הם באו? הכל תולעים. מאיפה הם באים? ראיתם פעם בשר שהם... סליח, אנחנו יצאנו לטיול 3 ימים. מזבובים, מטילים בנצים שם. אבל וקום סגור, אני אומר לך. אני יצאנו לטיול 3 ימים. האישה שכחה לקחת את השקית זה ולזרוק. כשחזרנו, הכניסה לבית אצלי, אתה נכנס מפה,
איך שאתה נכנס, פה יש קיר קטן, ופה המטבח. פה נכנסים לדלת, סלון, פה המטבח, פה הפח זבל. כל הרצפה של כל הרצפה של המטבח עד חצי סלון, כל הרצפה פה, וחצי מהארונות הם התחילו לעלות, אין רצפה, הכל תולעים, ככה גודל. בשלושה ימים, איך הספקתם להתרבות כל כך הרבה? מה שכחת? איך? הם התחילו לעלות על הארונות, אתה רואה את הארונות, אשתי נבהלה, אתה לא יכול לדרוך גם, איך תיכנס הביתה? אני משמיים, הייתי בכולל בבת ים. המנהל כולל שלנו היה נמלים על השיש, הוא חימם קומקום חשמלי, שרף את כולה. אז אמרתי לו, מה אתה עושה בן משה, מסכנים? אומר לי, מה ההבדל? K300, אתה שורף אותה. תראה, אתה צודק, נכון, אבל זה נראה יותר אכזרי כזה. זה היה שבוע לפני זה, שראינו את זה, אשתי נבלו, מה נעשה עכשיו? תחממי מהר קומקום. היא חיממה מהר קומקומים, ואז גם פתחנו מים חמים של הבוילר, ועם זה שפכנו עליהם, והכל היה לחדר מדרגות, כל והם זזים. זה לא הפלא, הפלא, איך התרבתם בשלושה ימים כל כך הרבה? איך יכול להיות שהם התרבו כל כך הרבה בשלושה ימים? זה אתה לא נכנס לך בשכל. וכל ככה, איזה תולעים, כולם בשר כזה. כמו הסיפור של ההוא שהיה לו חנות חזיר ומישהו בא לקנות וקנה חזיר והשאיר בבית, נהיה לו תולעים גדולים, מאז הוא אמר שהוא מה, אני יותר לא עושה, ועשה את המסעדה שלו מסעדה חלק. שמעתם את הסיפור הזה? בערכים תמיד מספרים אותו. תראה מה זה, איפה זה נברא? איך נברא דבר כזה? מאין יבוא עזרי. מאין יבוא עזרי. זה סוד ראש חודש. סוד ההתחדשות של האדם. ההתחדשות באה מאמונה. מאיפה באה האמונה? מדוד המלך. דוד המלך בא מיהודה, שיהודה לא מתו. ירד מגדולתו, התחדש. ואתה יהודה מאיפה לקחת? יוצרך, עושך, קונך בו יעקב. ומה הסוג של יעקב? שאתה כלום? אמונה. מאין יבוא עזרי? כיוון שאמרת מאין יבוא עזרי, פתחת את עיני האמונה, פגעו בשפע שלך. איך שיעקב אבינו עליו השלום אמר מאין יבוא עזרי, פתאום הגיע פרש, בא לקפוץ את מה? את הנער, הסוס נבעל, הוא עף מהסוס, בום, על הסלע מת. יעקב קבר אותו, לקח את הסוס, גדים, לבש, הכל. יוצא לדרך. שאתה פוגע, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם דוכלם בעיתו. עשינו להם את התרגיל עם היד, אתה זוכר את הכף יד? סגור עיניים, סגור, סגור, פתח. לפני שפתחת היד הייתה פה? כן. לפני שפתחת כבר שמתי את היד, אבל לגביך היא לא הייתה. מתי היד לגביך היא? כי כל עוד שלא פתחת, אין זמן ומקום. אתה לא יודע מה המקום שלה. אין זמן, אתה לא יודע מתי היא פה. כל דבר שאין לו זמן ומקום, הוא לא קיים. לגביך. יכול להיות שהוא נמצא, הוא לא... כן. אתה פתחת עין, העין פגעה, חזרה למוח, תרגמה מרחק, זה נקרא מקום, וזמן. מה השעה? אתה בערך יודע את השעה? יש יד. אותו דבר באמונה. האמונה זה גם סוג של ראייה. אשתך נמצאת פה, החנות שלך פה, הילדים שלך פה, הבית שלך פה. האם תקבל אותם או לא? אם אתה לא תפגע, לא תקבל, זה יתעכב. עיני כל אליך יסברו שהם מאמינים ואתה נותן להם תוכלם בעיתו. אז מה שסיפרתי לכם שיעקב הגיע, העליתי את האברך לעזרת נשים, אמרתי לו תתרכז, תאמין שהשם יכול לשלוח לך. ברגע שתאמין, באותה שנייה נגעת במה? היא תבוא, אתה תראה שהיא תבוא. השתבח שמו לעד שלוש שבועות אחרי זה, הוא כבר פגש אותה. שלוש שבועות, הוא היה תמיד כל שנה בא אליי לסוכות איתה. הוא היה מלמד אותה את תורת עיני כל אליך יסדר. זה רבי נחמן, יש לו תורה על זה, מה שעשיתי לך עם היד, זה רבי נחמן כותב את זה. אז הם היו באים תמיד לסוכה, ותמיד שהם היו באים אורחים. זאת אומרת, יעקב, תגיד, קוראים לו יעקב. יעקב, תגיד את תורת עיני כל. אז היה מספר, והרב העלה אותי לעזרת נשים, ואמר לי, תשב פה לבד, תתרכז, ביום שתאמין באמת שהשם יכול לשלוח, עד שבאמת אתה מרגיש שהלב שלך, וואי, שמח, כן, השם, בוא, ירדת.
הגיע. עיני כל אליך יסבר. וזה דרגת הצדיקים. והצדיקים אוחזים כל הזמן בראש חודש. כל הזמן. לכן דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל. יוצרך, עוסך, קונך, בורך, יעקב אבינו עליו השלום. תמיד כשאתה עושה ברכת הלבנה, תתחדש. לכן בברכת הלבנה, בראש חודש, קוראים את ברכי נפשי את אדוני. אתם זוכרים שהסברנו את הפרק הזה? ערים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, מסע ירח, למדנו, אתם זוכרים? אה? זוכר? מאברהם? למדנו את הפרק, ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, זה נשיונל גיאוגרפי, כתב דוד המלך פרק, על כל העולם איך הוא נברא, מה יש בעולם, איך הוא נברא, כן? עוטה אור כסלמה, עוטה שמיים כעירייה, אמרנו על זה שיעור, זוכרים? נדמלי נדר שיעור הבא, נעשה שיעור על מה? על ברכי נפשי. זה נשיונל גיאוגרפי, כשדוד המלך מתאר את כל העולם. בראש חודש קוראים את זה, כדי שיראה. תיזכר בכל הבריאה איך היא נבראה, כן? המשלח מעיינים בנחלים, כל העולם עומד על מים, אבל יש מקומות שהם רחוקים, מה נעשה? אז מעיינים, המשלח מעיינים בנחלים, על הרים יעמדו מעיים, כתוב הוא עושה מעיינות, בהר למעלה יש מעיין נובע ויורד, משקה. המשלח מעיינים בנחלים, על הרים יעמדו מעיים, מנגר עדך ינוסון, שיש רעמים, בום! תראה עכשיו יהיה גשם חזק. מכל רעמך יחפזון. רעמים, תמיד שאני הולך עם הילדים, יש גשם טפטוף, שאני חוזר מהבית כנסת, נהיה רעמי, אמרתי, בואו נרוץ, עכשיו יהיה גשם חזק. איך שזה? אבא, איך אתה יודע? מכל רעמך יחפזון. המים מהרעמים יורדים מהר. כל הערים הגבוהים ליעלים, למה השם עשה ערים גבוהים? שומע, שהכל יהיה מישור החוף. למה ערים גבוהים? יעל היא לא טורפת. כי תהיים הכל יהיה שטוח, יטרפו אותה. ובעולם עשה ערים גבוהים ליעלים שיוכלו לברוח. סלעים, בשביל מה יש סלעים? בשביל מה תקעת סתם אבנים? מחסה לשפנים. שפנים יהיה הכל שטוח, לא יהיה סלעים. איפה יתחבא? יטרפו אותו, תוך יומיים אין מה שפנים. זה לא רק שפנים. שפנים, ארנבות, זוקים, כל אלה חיפושיות. איפה התחבאו? סלעים מחסה לשפנים. חסידה בראשים ביתה. ברוש, אם חסידה היא עוף גדול, היא תעשה מה כן על עץ רגיל, חתולים יעלו, יאכלו לה את הביצים, לא יהיה חסידות בעולם. בעולם עשה עץ ברוש, שהוא כזה צמוד, חתול לא יכולה לעלות ברוש. ראיתם פעם חסידה שעושה כן על ברוש? אתה רואה עץ כזה צר, למעלה אתה רואה כובע מקסיקני. מה זה? זה כן של חסידה, והיא אומרת למה, למה שמה את עושה? עץ אחר יבוא ויוכלו. נו, ועל הברוש, ברוש לא יכולים לעלות, אי אפשר לטפס על ברוש, רק ערבי יכול לטפס על ברוש. אצלנו כן, העירייה נתפס למעלה איזה חוט, הביאו גנן ערבי, והמשוגע הזה נכנס בתוך הברוש, נחתך, נהרס לו הראש, משקפיים נפלו, הוא עולה. למה הוא יקבל? עלה, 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 בתוך הברוש, חתול לא יכול, הוא עלה. איזה חוט? לא זוכר מה היה שם, איזה חשמל שנקרא לחברת חשמל, הביאו, העירייה הביאה. זה הערבי עלה. מה, לא יכול לעלות עם מנוף? לא. נוסע על הרמה? לא, לא. זה אצלנו בחצר מפריד הזה, אי אפשר להגיע לשם עם מנוף. ערבי, עולה למעלה. חסידה מפחדת רק מערבים. חסידה בראשים ביתה. מה זה בראשים ביתה? הבית שלה בברוש, למעלה. למה בברוש דווקא? שלא יעלו. כל ברכי נפשי זה התחדשות, התבונן בבריאה. תראו איזה יופי, איך השם עשה הכל. אל תדאג, גם לך הוא יכול לעזור. הוא יכול לעזור לך. למה לפני תפילת 18 אנחנו אומרים, עזרת אבותינו אתה ומעולם. מגן ומושיע עליהם בניהם אחרים בכל דור ודור. ברום עולם, מושבך. משפטך, צקתך, דף סארץ. אמת. אשרי שישמע למצוותיך, תורתך, דברך עשיין בו. אמת, ממצרים גאלתנו, בית עבדים פדיתנו, כל בחורי מרקת, ים סוף להם בקעת, וזדים טיבעת, וידידים עברו ים, ויחסו מים. למה קוראים את כל זה לפני תפילת 18? כשאדם בא להתפלל, תאמין שהוא יכול לתת לך. כי אם לא, אל תתפלל, סתם. אתה חושב שהשם לא... אין עיני כל אליך, אתה לא תקבל. תאמין, ותתחיל להתפלל.
רבותיי, ולא צריך להאמין כל הזמן, צריך להגיע לנקודה אחת, אמונה אחת, וצ'ר, פאק, נגעת אפשר, הלב האמין בשנייה, זהו, קיבלת. סגור את העין. כמה אתה צריך לפתוח את העין כדי שמה? תראה את היד. פתח וסגור מהר. מול היד. ראית אותו? כן. הוא יודע מרחק הכל. גם באמונה, כדי שיהיה לך, היד תהיה בעולם לגביך, אתה לא צריך כל הזמן. זה הסוד היפה. יש נקודת אמת, שהגעת עם אמונה, וחית. וכל דבר. כל דבר. לכן תראה, יש אנשים, הם פיתחו לעצמם אמונה כזו, שכבר הוא הולך, הוא בטוח שהוא יקבל. איך אתה הולך בכלל? איך אתה מסכים ללכת? הוא פיתח לו אמונה שהוא יכול, השם יכול לתת לו. לכן זה הסוד של הצדיקים. הצדיקים יכולים להגיע לרמה כזו שמכוח האמונה אי אפשר להפיל אותה. כי הם סוד ההתחדשות, הם סוד ראש חודש. זה סוד דוד המלך. כל משבריך וגליך עליי עברו. איך יכול להיות? ריבון העולמים. איך אתה לא נכחדת כבר? איך? כולם יצאו על דוד המלך. כל העולם יצא עליו. הרב שלו קורא לו ממזר, נואף, צורר, רוצח, תואבה. ודוד המלך קם, מתאושש. איך אתה? מאין יבוא עזרי? מכלום יבוא עזרי. ראש חודש. ירח. דוד מלך ישראל חי וקיים. לכן שאתם קוראים בראש חודש, כל דבר שהוא מסמל משהו, שמגיע הזמן שלו, יש גם סייעתא דשמיא בו. אתה למשל נפלת, אתה רוצה התחדשות. תחכה לראש חודש, בראש חודש יהיה לך גם עזרה, סייעתא דשמיא. כיוון שהוא סמל ההתחדשות, ההתחדשות ראש חודש, בראש חודש, בום, יהיה לך תקומה. בראש חודש אדם, פאק, יכול לתרום. ולכן גם בברכת הלבנה, בברכת הלבנה, תכוונו, דוד מלך ישראל חי וקיים, תכוון על דוד, תזכור, דוד המלך הוא סוד ההתחדשות, זה מלכות בדוד, איפה היא התחילה? היא התחילה ביהודה, שיהודה נפל וקם, ומאיפה הגיע ליהודה? הנסתר זה יעקב, יוצרך, חוסך, קונך, בורך, זה יעקב, ויעקב, איפה ההתחדשות שלו? שהוא היה בלי כלום, מאין יבוא עזרי, מאין יבוא עזרי, מכלום יבוא עזרי, עזרי מי אדוני עשו שמיים בארץ. שירד לך האמונה שאין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, זה הכל הוא. פאק. נפתחו העיניים של האמונה, פאק, זכית. ולאחוז בזה, אפילו אדם קשה לו, שעה אחד בבית כנסת, נזכן, בת שלו נשואה עם ילדים, קיבלה את המחלה, והבעל שלה הלך ומה היה עוד יותר גרוע בזמן שהיא מחלה, התגרשה, עכשיו המצב ידרדר אצלה, ואבא שבא אצלנו בבית כנסת, בעל אמונה גדול. אז כן, אז הוא כל הזמן מה עובד על מה, על פסוקים, ומחזק את עצמו, כי בשמחת תצאון, ומחזק את עצמו שרק אתה, ריבונו של עולם, רק אתה, רק אתה, למרות זאת גם הפוך. שאדם מאמין, תמיד הרב משה בן טוב יצא לי, אומר לנו, שהיינו רווקים, לכו תקנו מה? כוס, לשבור בזה, ותקנו מזוזות לדירה. אמרנו לו, כמה מזוזות, כמה חדרים אתה רוצה? אז היינו קונים, אני קניתי 6, אחי קנה מה? 6, היינו קונים, קנינו כוס למה? לשבירה, למה? מה זה עושה? זאת אומרת, קניתי כוס, אני עוד מעט מתחתן, צריך לשבור אותו, מזוזות, יהיה לי בית, אני צריך לשים, עד היום המזוזות של מה שקניתי אצלי בבית, כמה עבר? עוד מעט 30 שנה. כן, זה הרב שלי כתב אותה, גודל 20. זה מה שאני הזמנתי בבית. ותקנה, תעשה, ככה היה תמיד הרב בן טוב. מחנך אותך, תאמין. הזוהר אומר עוד יותר מזה, שיש אדם חולה או משהו כזה, תעשה עכשיו סעודה שהוא חולה, ותלווה, תלווה מהישועה שיהיה בעתיד, עכשיו. ותעשה סעודה לפני. הסעודה לפני, מה היא גורמת? אמונה שהשם יכול. יש אצלנו את המועל, אצלנו בן משה בחולון. הוא היה במילואים בבאר שבע. היה לו חבר מרוקאי, חילוני. אז הוא אמר לו, בוא נלך לבבא סאלי. לא, זה. אמר לו, בוא, אתה גם מרוקאי, בוא לבבא סאלי, בוא נלך לבקר אותו.
הלכו לבבא סאלי. כשהגיעו לשם דפקו בדלת, הרבנית ענתה, אמרה להם הרב, היום לא מקבל קהל. אמרו לו, מה הבאת אותי היום בזה? מה, אתה סתם הבאת וזה? הם מתווכחים ליד הדלת, פתאום הגיע מה? GMC. נפתחה ה-GMC הגדולה, ואישה נוהגת שמה, ואבא יוצא מהאוטו עם ילדה, ידיים ככה תקועות, ורגליים תקועות, והיא בקומה. אז הם ראו את זה, רצו אליו לעזור לו, מה קרה בכל זה? אז הוא אמר, זו הילדה עברה תאונה, היא בתל השומר, ידיים שלה תקועות, רגליים תקועות, והיא בקומה ככה, עוד מעט חודש. אז הוא אומר, ביקשתי מהבית חולים להוציא אותה לאן, ללכת לבבא סאלי לקבל ברכה. לא נתנו לי אישור וכל זה. אומר, לחצתי והכל נתנו לי למה? לארבע שעות לקחת אותה. אז אמרו לו, אבל בבא סאלי לא מקבל היום. אז הוא אמר, בוא ננסה. תחזיקו את הילדה ככה, אחד מחזיק לה את הידיים ורגליים, והאבא באמצע, והולכים לדלת. ודופקים, אז הרבנית פתחה, אמרה לו, הרב לא מקבל היום. אמרה לה, אבל תראי, הילדה חולה וכולי. והוא קיבל אישור, מה? מתל השומר רק ארבע שעות, ובאנו לפה, והמשפחה הודענו בבאר שבע שאנחנו באים אליו בבא סאלי. אז היא אמרה, תחכה רגע, הלכה לבבא סאלי והישן, נראה אותה, אמרה לו, הרב, יש מקרה כזה וכזה. אז הרב אמר, טוב, תכניסו, זה התלהב, אמר, יאללה, נכנס איתו. אלה מחזיקים, נכנסים, הרב אמר להם לשבת, האבא יושב על הברכיים, על הרצפה, מחזיק את הילדה ככה, והוא אחד מחזיק פה, והוא ככה, ועכשיו ההוא מרוקאי, יש להם אמונת חכמים גדולה. הוא אומר, זה המרוקאי, רועד, כל הילדה רועדת, ככה, לבבא סאלי. ועכשיו אבא סאלי, זהו, הוא שואל אותו במרוקאית, מה איתו וזה, מה קרה וזה, אז האבא מספר במרוקאית, מדבר עם הבבא סאלי מרוקאית, אז הבבא סאלי שמע, וישב, התחיל להתפלל, התחיל לבכות. רבע שעה הוא בוכה, רבע שעה, בוכה, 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 פתאום, בום, הרגליים שביד של זה, השתחררו. זה, מעמד הר סיני! התחיל להשתולל, הרבנית אמרה, הרגיע אותו, מעמד הר סיני, והוא אומר, תשתוק, תשתוק. והוא רועד ככה. והבבא סאלי עכשיו, מה? זה הידיים השתחררו, הרגליים השתחררו, זה מחזיק ככה, רועד, מעמד הר סיני. אומר הבבא סאלי, ראה, השתחרר, עוד פעם, התחיל תפילה, עוד רבע שעה שלמה, בכי. אומר, הוא בוכה, אני מחזיק לה את הידיים, השתחררו הידיים. ואבא סאלי! והתחיל לצעוק, זה מעמד הר סיני! נס גלוי! איך? הוא לא מחזיק אותה? מחזיק והרגליים. הוא מחזיק את הרגליים, זה מחזיק את הידיים וזה את הגוף. אז השתחררו מה? הרגליים בהתחלה. אחרי זה ידיים השתחררו. היו דפוסים, התאונה, אומר הידיים היו דפוסות, השרירים, השתחרר. עכשיו, היא בקומה, היא עוד לא מתעוררת. אז אבא אמר לו, אבא, אבל היא עוד בקומה, לא זה. הוא אומר, השעה, חכה, וזה, עוד פעם, תפילה, עוד פעם, רבע שעה שלמה, הוא אומר, איפה יש לבן אדם כל כך הרבה דמעות? בוכה. והוא שומע מה, הוא שומע את הבבא סאלי, הוא אומר, כאילו, לבורא עולם, תרפא אותה ותוריד לי את יד ימין. כאילו, תקטע לי את יד ימין. מבינים איפה הם מוחזים אלה, הצדיקים האלה? אתה, מה קורה פה? הוא אומר, פתאום הילדה השתחרר להראש הזה והתחילה לבכות, והאבא התחיל, וזה המרוקאי, הוא אומר, ככה, עזב את הילדה, רועד, נס, נס גלוי, נס גלוי, ועכשיו האמא לא יודעת כלום, היא לא נכנסה. ואבא, תשמעו, זה כלום, זה שום דבר. ואבא, והוא אומר, אנחנו מעולפים, ו... וזה עכשיו היה צריך לטפל בהוא, המרוקאי, מרוב הזה הוא אומר, הוא נהיה משוגע. הוא אומר, אני מרגיע אותו, והאבא בוכה, ומשק לבבא סאלי את היד, והילדה התעוררה, בוכה, בוכה, בוכה. זה האבא התלהב, אמר, תעזרו לי בבקשה לקחת אותה לאמא, שהאמא תראה. הם יצאו החוצה, הילדה ככה חיבקה את האבא, והיא לא ראתה את הילדה בצורה כזו, היא יודעת, היא פלטה. זאת ניגשת, האמא ראתה את הילדה, יצאה, גם התחילה לרעוד נשיקות, הוא אומר, האמא כבר לא יכלה מה לנהוג, ואבא לא יכל לנהוג.
אז האבא ביקש מהמועל הזה, אמר לו, תעשה טובה, לא תסיע אותנו, אני לא יכול לנהוג. אז הוא, בן משה המועל אמר, טוב, אז אני אנהג. עכשיו הם יצאו מנתיבות, הם היו בנתיבות אצל הרב. עכשיו אתה יוצא מנתיבות, יש לך שמאלה וימינה. היה לבאר שבע והיה לכיוון תל אביב. אז עכשיו הוא חשב לאן? תל השומר, לחזור לתל השומר. הוא אומר, אני בא לפנות שמאל. אומר לי, לא, לבאר שבע. אמרתי, כנראה הוא רצה לנסוע הביתה, להביא לילדה בגדים, דברים, לבית חולים. הוא אומר, טוב, אני נוסע לבאר שבע. ואנחנו נוסעים, פתאום אנחנו רואים מולנו אנשים עם טופים וזה. חשבנו, יש מנהג, אתם יודעים, בדנדס בפרסית אומרים, האישה לפני החתונה הולכים למקווה, כן. עושים להם טופים, עושים... הוא אומר, חשבתי שאיזה קלה הולכת למקווה. אומר, אנחנו מתקרבים. מי אלה? אלה כל השכנים שלהם. הם שמעו שהוא הוציא אותם מהבית חולים ללכת לבבא סאלי. הם היו בטוחים שהבבא סאלי מרפא אותה. הם הכינו שולחנות, סעודה, משם הוא אומר, באנו לסעודה. הוא אומר, אתה מבין? הוא אומר, מהאמונה שלהם, הבבא סאלי ריפא אותה. הם שמעו שהם הולכים לבבא סאלי, הם הכינו אוכל כבר סעודה, מאז הם באו לסעודה. אמונה תמימה. הוא אומר, אנחנו התלהבנו בהתחלה מהבבא סאלי שריפא אותה, אחרי זה התלהבנו יותר מהם. תראה מה זה האמונה. זה סוד ההתחדשות אצלם. הם ה... הצדיק יכול לפעול, הצדיק יעשה. הצדיק יעשה, איפה ראינו את זה? דיברנו על אלישע הנביא, אתם זוכרים? אלישע הנביא הבטיח לאותה אישה שירחה אותו בן. אלישע היה מתארח אצל אישה שהוא היה הולך, היא הייתה עושה לו למעלה בעליית הגג, נתנה לו מנורה, שולחן, מיטה, כיסא, שישב שם, ילמד וכו'. במשך השנים אמרה לבעלה, תראה, איש קדוש עובר עלינו כל זה, בוא נעשה לו עליית קיר, נחלק את זה, ניתן לו חדר. עשתה לו. אחרי שהיא תרחה כל כך הרבה, הוא שאל את גחזי, השמה שלו, מה נעשה לאישה הזו? מה היא צריכה? תשאל אותה, נעשה לכבודה על כל הטרחה הזו. הלך אליה, אמר, כבוד הנביא, סליחה, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני כמו כולם, לא רוצה משהו מיוחד. למה מקבלים משהו מיוחד? מהעין הרע על זה לא מצליח. תודה רבה. אמר לו, לא, תגיד בכל זאת, מה היא צריכה? אני לא אשלח אותה ברקע. אמר לו, כבוד הרב, אין לה ילדים. אין לה ילדים? תקרא לה לפה. אמר לה, ביתי, עשה קו על הקיר, כעת חיה, את חובקת בן. שנה הבאה, בזמן הזה שיגיע השמש לפה, יש לך בן. אמר לו, כבוד הנביא, אני ביקשתי ממך בן? לא. אמרתי לך, בתוך עמי אנוכי יושבת, נכון? אל תחזב בעמיתך, לא תביא לי בן אחרי זה יקרה לו משהו. אמר לה, עליי. זאת תשמע עליי, עליי. שנה הבאה ילדה בן. איך קראו לו? חבקוק, הנביא. גדל, נהיה בן 10, הלך לאבא שלו לעזור לו במה בשדה. היה חם, ראשי, ראשי. נהיה לו כאבי ראש, התייבש, קרא לאחד הנערים, קח אותו בקרקרה לאמא שלו. חזר הביתה, בבית מת. מה עשתה אישה? מת. למען הולכים? חברת קדישה. לאן הולכת האישה? שמה את הילד על המיטה של הנביא, עגלה, שלחה תנר, תגיד לבעלי, אני הולכת לאן לנביא? אמר לה, אבל לא חודש היום ולא שבת, ואתה אומר שלום. מכאן למדו שצריך לעלות לרגל הרב, שבת, ראש חודש. הלכה, לאן את הולכת? הבן אדם מת, חברת קדישה, מה קשור לנביא? הולכת לנביא. ניגשה לנביא, אמר לו, סליחה, אני אמרתי לך שביקשתי בן, לא, אתה אמרת מה? לא יקרה כלום. אמרתי לך, אל תחזב, מת. אלא מה? מת? איך יכול להיות? קרא לגחזי, בוא הנה, קח את המטה שלי, לך תיגע לו בפה, יקום. זאת היא שמחה, שמחה גדולה. זה גחזי בדרך, ראה כלב מת, אמר בוא נראה, נגע בו, הכלב קם. הלך לילד, נוגע, שום דבר. חזר לנביא, אומר לו, נו, אמר לו, הנביא, לא קם הילד. אמר לו, אתה בטוח, נגעת לו בפה? כן. מה זה לא קם? בדרך עשית מה? אמר, כן, את חטאי אני מזכיר היום, נגעתי בכלב, קם. טוב, בוא. אמר, בוא איתי. לקח עם האישה, נסעו לבית שלה, עלה לעליית הגר, סגר את הדלת, שכב על הנער, חימם אותו, שאדם יהיה חם, ביקש ריבונו של עולם, בתפילה, על ידי תפילה.
נוס עולה, תחזיר את הנפש של מים אלה. הילד קם, אמא שלו חיבקה אותו, הנביא חיבק אותו לפני זה, למה קראו לו חבקוק? שתי חיבוקים. אמא שלו חיבקה אותו והנביא חיבק אותו. אני לא מבין, ריבונו של עולם. אתה אלישע יכול לחיות מתים, נכון? אתה יכול לחיות, הנה, החיית? תחיה מתים, נו, לך תחיה. למה הוא לא מחיה? אף אחד לא בא. אין עיני כל אליך יסבר, הוא לא יכול לחיות. זה לא הנביא מחיה, זה מי שמאמין בו מחיה. כן. הקדוש ברוך הוא יכול לבקוע את הים? למה הוא לא בוקע כל הזמן? למה לא? אתה לא מבקש, אתה לא מאמין. אתה אומר שאתה מאמין, אבל לא מאמין. דקה, שנייה, רק פתח את העין, תראה, סגור. לך לישון. פתחת, האמנת, בום. עד כאן. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.